בוא נתחיל, בעזרת השם, אנחנו, די, מחר, מוצאי שבת, אנחנו כבר נכנסים לפורים. וצריך להבין, כשאנחנו אומרים פורים, זאת אומרת, כמו שבכל הקדמה, לפני כל חג, צריך להגיד את הדבר הזה. עם ישראל לא חוגג חגים סתם זכר לאירועים היסטוריים ענקים, עוצמתיים ככל שיהיו. אם אנחנו מזכירים וחוגגים חג, זה רק מפאת הסיבה שאותה השפעה רוחנית שהייתה אז חוזרת גם היום. זאת אומרת, כבר ציינו את זה בפניכם, ואני שוב, אני פונה אליכם בבקשה. בדיקה שאני עשיתי, עוד לא מצאתי עם נוסף, דת נוספת, כת נוספת, מה שרק תרצו, שעושה חג זכר לנס שאלוקים עשה להם כעם. לא שאלוקים עשה לשניים, שלושה חבר'ה, 2,000 איש, כעם. כמו שעשיתי לכל העם, יש להם פורים. כל העם, חנוכה, קריאת ים סוף. רוב חגי ישראל, פעם סיכמנו את זה שזה הולך ככה, רצו להרוג אותנו, לא הצליחו, בוא נוכל. אבל, ברמת עיקרון, ויש יום חופש נלווה לזה כמובן, השאלה היא, אני עוד לא מצאתי עם נוסף שיש להם חגים, זכר לניסים. כל עם חייב חגים, משהו חייבים לעשות, אבל זכר לניסים אני עוד לא פגשתי. אנחנו העם היחיד בעולם, שאלוקים עשה עבורו כעם ניסים. יש לנו שני חגים של ניסים מאוחרים מהתנך. זאת אומרת, מהתנך כמובן מדאורייטה, זה חג חנוכה וחג פורים. שבניגוד לחנוכה פורים זה אחד מכתבי הקודש. זאת אומרת, יש לנו כפדה לספרי קודש, ומגילת אסתר זה אחד מספרי הקודש. ונס פורים היה סתם כרונולוגית פחות או יותר, אנחנו יוצאים לחורבן בית ראשון, גלות בבל, 70 שנה, ואז בשלב מסוים פרס ומדי תופס את השלטון, לא נרחיב כרגע, זה לא כל כך משנה. קורש, אנחנו מכירים אותו מהיסטוריה, מהצהרת קורש, זוכרים אותו? הוא דווקא היה חביב. הוא נתן רשות לבנות את בית המקדש, ובשלב מסוים הוא נפטר ללא ילדים. אחשוורוש לוקח את המלוכה בכסף, אשתו היא ושתי, ווושתי אומרת לו, כאשר היא בעצם הנינה של נבוכדנצר, שהחריב את בית המקדש, אומרת לו, איך יכול להיות ש... בית שסבא של, אבא של סבא שלי החריב, אנחנו בונים, וממילא שמה סוף לכל הדבר הזה של בניית בית המקדש. הנקודה העיקרית היא שאנחנו באמת נכנסים לחג פורים, וחג פורים הוא חג באמת מאוד מאוד מיוחד, עד כדי כך שכולם מכירים את תיקוני הזוהר שמביא שיום כיפורים זה רק כמו פורים. זאת אומרת, אותה עבודה שאנחנו עושים ביום כיפור על ידי צומות ותשובה ובחיות, אנחנו עושים את זה בשמחה, באוכל, בפורים. זאת אומרת שלצורך העניין זו עבודה מאוד מאוד גבוהה וקדושה, וצריך לדעת איך להתכונן אליה, מה עושים ומה לא עושים, כל זה ועוד בהרצאה שלפנינו. אז הבה נתחיל. הנקודה הראשונה, אנחנו ניקח כמה נקודות במהלך השיחה שלנו, משהו לא בכך מסודר, אבל ככה שניקח רעיונות מכל המגילה. נקודה ראשונה שאולי תחזק אותנו, שככה עולה לי כרגע בראש, בקטן וטרש רוצים להרוג את אחשוורוש. אחשוורוש... הוא מלך, מן הסתם למלך יש אויבים, בקטן ויתר שרוצים להרוג אותו ומחליטים להרעיל אותו. מרדכי שומר הסף. שומע אתם מדברים באיזה שפה? תורסית. יש כזו שפה. מדברים בתורסית. עכשיו, מרדכי שומע את התורסית, הוא בקיא בתורסית, אין שום בעיה. מאיפה הוא בקיא בתורסית? מרדכי היה מיושבי לשכת הגזית, מהסנהדרין. הם היו צריכים להיות בקיאים ב-70 לשון. 70 לשון, למה? כי הם יושבים בסנהדרין, הם שופטים. מה קורה אם מגיע עד, שהוא היה עד לרצח? העד היחיד שרצה, העד היחיד לרצח, הוא מקזחסטן. הוא מדבר קזחסטנית. הוא העד היחיד. עכשיו הוא בא לשופט, והשופט שואל אותו, אתה ראית את משה רוצח את יעקב? מתרגמים לו? והוא אומר, אגב הוא ידע, הוא ידע, הוא ידע, הוא ידע. עכשיו, מה הוא אמר? מה הוא אמר? השופט לא יודע. הוא צריך להאמין למתורגמן, שאומר לו, כן, הוא רצח. חאולה רצח אותו. עכשיו, אולי המתורגמן משקר? איפה אתה יודע? עד, אני מוכן לקבל. אבל מתורגמן? המתורגמן יכול להיות שהוא משקר. מאיפה אתה יודע מה המתורגמן אומר? ממילא, אנחנו צריכים את העד בעצמו לשמוע ממנו. אז מרדכי הוא מהסנהדרין, בקיא ב-70 שפות. סתם לחזק אותנו, אני לא בקיא ב-70 שמות של שפות. לא 70 שפות, תגיד לי 70 שפות, אם אדם בקיא ב-5 שפות, וואו, אינטליגנט, 11 שפות, זה גאון.
למרות שאתה יודע, מה זה עוזר הרבה בינינו? אבל לא, מה הכוונה מה זה עוזר? היה איזה אחד, תייר, הגיע פה לארץ. מגיע לירושלים, שואל איזה שני זוג כאלה מבוגרים. Excuse me, where is the castle? Castle here. Where is the castle? אז הוא לא אומר, זקן, מה? מה? טוב, התייר מבין, כנראה הוא לא מבין אנגלית, דבר אותו בגרמנית. איך ויל זיו שומת את זה, איפה זה הכותל? בגרמנית. הוא אומר לו, מה? מה הוא רוצה, אמר לי שאתה, מה הוא רוצה זה? אמר, אתה פעלה פרסם, דבר אותו בצרפתית כמה מילים, איפה זה כותל בצרפתית? אמר לו, מה? לא אומר, מה? מה? טוב, הוא הולך, הוא רואה מקרה אבוד. האישה אומרת לבעל, אתה רואה? אמרתי לך, צריך ללמוד שפה זרה. הוא אומר לה, מה זה עזור? הוא יודע שלוש שפות, לא הבנתי אותו. אז מה? לא עזר לו כלום. אדם צריך לדעת, שפות כדאי לדעת, מרדכי ידע 70 שפות, 70 שפות, רבותיי. והוא יודע והוא שומע את מה שזה, והוא מציל את אחשוורוש, ואכן נמצא שהם רצו להרעיל אותו. ושימו לב לנקודה החשובה הראשונה שתחזק אותנו. אחשוורוש מתגמל את מרדכי או לא? לא. כותב את זה בספר הזיכרונות. מה זה, הוא ילדה קטנה, יש לו ספר זיכרונות? את מנהלת יומן, כאילו? אני חושבת שיאנה פרנק, עוד רגע גלו אותה. לא, שנייה, אני, דקה, אני... אבל מה זה לאחשוורוש? יש ספר זיכרונות! בסדר, אז הוא כותב את זה בספר זיכרונות. למה? שיש ידע. עוברים חודשים, עובר זמן, שימו לב טוב. לא מתוגמל לו שום דבר. יכול להיות שמרדכי הרגיש קצת סתם, אלה, מה? איזה בני אדם יש בעונה? לא יזרוק איזה תודה, ישלח לי איזה, לא יודע מה, צ'ק עסיסי, משהו. כלום. עוברים חודשים, המן בעצבים. בקיצור, הנקודה העיקרית, אחשוורוש לא מתגמל אותו, מרדכי עוברים חודשים, שימו לב טוב, חודשים עוברים, חודשים עוברים. ואז המן מתעצבן על מרדכי, חלאס, נשבר לו, נשבר לו מרדכי. רוצה לתלות אותו על העץ, עושה עץ 50 ממה. מגיע בבוקר, בבוקר, בבוקר הוא מגיע לאחשוורוש לבקש ממנו את האישור לתלות את מרדכי. סתם קצת אנחנו לא יכולים להבין את זה, אבל יש גדולי מקובלים מסבירים למה דווקא 50 אמה, למה דווקא בבוקר. שיבוא בצהריים, נדבר עם אחשוורוש, כאילו הוא מלך, הוא אמור לשאול בשעות כאלה. מסבירים לא, כי הוא פחד, זרש אמרה לו, תדע לך, אם מרדכי יתפלל בבוקר, הוא יקרא קריאת שמה. שמה ישראל, השם אלוקים, השם אחד, זה 25 אותיות. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד שמורים לדרך זה 24, כולל, הכולל זה נקרא, זה 25 גם. ביחד זה 50. כל המטרה של העץ, 50 ממה, זה לשלוט על ידי כוחות הטומאה. אם הוא יקרא קריאת שמע, על הבוקר הוא יבטל את זה. יותר מזה, מרדכי נתפלל בבוקר בנץ. בנץ זה עם זריחת החמה. וחזר לנו שאדם שנתפלל בנץ, אי אפשר לפגוע בו לאחר מכן. אז אם אתה לא תתלה אותו לפני זה, אתה אבוד. תראה, אפילו הם ידעו את זה. אז שולח, אז המן מגיע בבוקר לאחשוורוש, לתלות אותו. בלילה הוא נדדה שנת המלך, תבינו איך הכל מסודר, בדיוק בלילה הזה אחשוורוש לא יכול להירדם. למה לא יכול להירדם? חז"ל אומרים מלאך גבריאל נכנס בו קצת, בעיטות, בעיטה ממלאך זה לא חביב, אני לא יודע מתי פעם אנחנו חטפנו כזה דבר, זה לא חביב, 365 בעיטות הוא חטף שמה, נפל, תחשבו אם הוא ישן 8 שעות, כל דקה וחצי פחות או יותר, לעניינו למה אני אומר את זה? הוא לא יכול להירדם, מה עושים שלא נרדמים? ספר הזיכרונות, ספר הזיכרונות. ויש כאלה, שואלים אותך שאלות מוזרות, אתה יודע, נגיד, יש מצבים שאתה לא יכול להירדם, נכון? אתה שוכב ככה, אז יש כאלה באים לך, נסה להירדם? לא, אני משחק אותה מת, כאילו, אני מתאמין לרגע הפטירה, מה זה השאלות האלה? לא, קורא לך שאלות כאלה, אתה עומד במעלית, לא במעלית, לפני המעלית, אתה קומת קרקע, אתה עולה? לא, אני מחכה שהדירה תרד, אני לא, מה? יש כל מיני שאלות כאלה מוזרות, לא משנה, יש אנשים... יש כאלה אופי, אתה מפהג, עייף, אה? לא, אני בודק מהשפה יכולה להגיע באף, כאילו, סתם. אני לא אשכח, זה לא מצחיק, אבל... אורך, איך שעבר תאונה. אתה אומר, תאונה, אה? לא, זה עיצוב חדש של מזדה עכשיו, אתה מבין? משהו... יש שאלות כאלה מוזרות של אנשים. טוב, אבל יעננו. בקיצור, אז המלך אחשוורוש לא יכול להירדם, שוכב ככה, קורא ספר הזיכרונות. קורא ספר הזיכרונות. פתאום הוא מגלה... יש פה מישהו עשה לי טובה ולא שילמתי לו! תראה, אפילו אחשוורוש מבין, אם אתה לא מצליח להירדם בלילה, יש סיבה. אם משהו לא הולך לך בחיים, יש סיבה, חמוד שלי. אין סתם. אחשוורוש הבין את זה, מאמי. אז אנחנו? וזה המלך. הוא היה מלך בגלל שהיה לו כסף, מאמי. זה אתה צודק. נכון, אבל אתה מפרגן לו, למה לא? זה בסדר, אני מתיר לך. זה נכון, מן הסתם.
אבל לצורך העניין בוא נלמד ממנו לפחות. פותח ספר זיכרונות, רואה בונה, מרדכי עזר לי, הציל אותי, ולא עשיתי לו שום דבר. באותו רגע מגיע המן, תבינו איזה תזמון מדויק. ואחשוורוש שואל את המן, תגיד לי, מה יעשה המלך לאיש אשר חפץ ביקרו? מה לפי דעתך? אני רוצה לפרגן למישהו, מי? המן עף על עצמו, בטוח שהוא מדבר על עצמו. תבין, זה אגוצנטרי, רק אני, אני, אני. הוא אומר, כן, קח אותו על סוס, שילבו אותו, ככה יעשה האיש אשר המלך, יכריזו עליו, בגדי מלכות, ואז הוא אומר לו, קח את מרדכי היהודי שיושב בשער המלך, תעשה לו את זה, והכל מתהפך, וווו, ברגע אחד, שימו לב טוב. זאת אומרת, אדם עשה מעשה חיובי, לפני חודשים, לא קיבל שום תגמול. אלוקים שומר לו את זה, שימו לב טוב, שומר לו את זה, שומר לו את זה, שומר לו את זה, עד לרגע שהוא הכי יצטרך את זה. שמרדכי אחרי, כי אם נגיד עכשיו המלך היה מפרגן אותו על ההתחלה, הצלת אותי, קח מיליון דולר. מיליון דולר! איזה יופי. אבל נכון, היה מת עכשיו. לצורך העניין, לא קיבל כלום. מרגיש אולי מקופח. ואני אומר לך, יש הרבה, לא הרבה, אבל יש מצבים כאלה. אתה משתדל, שומע, כדאי להתפלל בפורי וזה. אתה מתפלל, מתפלל, גמרת 20 ספרי תהילים. ואתה לא רואה שום שינוי, לא, עם כל הכבוד לדעה, לא יודע, אני לא רוצה לשאול שאלות אל אלוקים, אבל לא יודע, לא נראה לי כל הגסק הזה, אוקיי, אני מתחזקת ובדיוק קורא לי דברים כאלה, לא. אלוקים שומר, עין רואה ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים, ספר זיכרונות, חבובו. וברגע שאתה הכי תצטרך או תצטרכי, אז אלוקים שולף את זה. זה לא בכלל מה שאנחנו רוצים. זה היסוד של חודש אדר, חודש אדר הוא מזל דגים הרי, נכון? ושמציירים את המזל דגים בשמיים עושים את זה הרי ככה, נכון? זה דג מול דג. למה ככה? למה לא ככה? מה רע? מה רע? למה אחד נגד השני? שידור חוזר? הכל חוזר. הכל חוזר. נכון, צודק. זה גם נכון, חכה, אל תגניב לי את זה. סתם, אבל חז"ל אומרים שאתה יודע מה הכוונה, שים לב טוב, דג אוכל דג. בדרך כלל, אוקיי? הגדול אוכל את הקטן, והגדול יותר את הגדול יותר, לכן עד ללוויתן. שהוא בכלל צמחוני, לא, מזל, אתה יודע, שואב את כל הים. אבל בעלי חיים זה מדהים, אני אומר לכם, אני הייתי ביום, איזה יום היינו בספארי? ראשון? שני. טוב, לא משנה, היה לנו תוכנית בספארי. תקשיבו, טוב, אני התחזקתי מבעלי חיים, איזה יופי, כמו הם ממש נחמדים הבעלי חיים. בואו נלמד מהם כמה קצת. אמרה לי שם המטפלת של הקופים, היא אמרה לי, בעלי חיים, בניגוד לבעלי אדם, הם מתאימים את עצמם לסביבה, לא את הסביבה אל עצמם. אתה מבין? אין עודים להסתדר. לא כאילו יגרו שכולם יסתדרו איתם, מה שנקרא. זה יפה. מה ההבדל בין נמר לטיגריס, אתם יודעים? מה ההבדל בין נמר לטיגריס? מה, סתם? זה גדול, זה קטן, נכון, יפה. לטיגריס יש פסים כאלה, לנמר יש ככה. למה? אמרה לי המגדלת שמה, המטפלת, שבגלל שהטיגריס חי באזור של קנה סוף, אז הוא צריך הסוואה, עכשיו הצל שהקנה סוף עושים עליו זה צל של פסים. אז הוא צריך הסוואה של פסים, אז אלוקים עשה לו פסים. הנמר חי יותר בסוונות, הוא צריך הסוואה של שיחים כאלה, אז, ככה, אז הוא צריך כאילו חברבורות. אז אלוקים עשה לו חברבורות, שיוכל להסוות עצמו. ואתם? אין סטנט, למה לא? צריך לגיוון. לא. הכל עם מטרה. היינו אצל היענים, אתה יודע, איזה חיה חמודה. אתם מכירים? יענים, יענים. כן, כמו בת יענה, אבל קוראים לזה יען באמת. הן מציליות כאלה, אתה יודע, הולכות כאילו איזה נשיות, כאילו, עם רגליים כאלה. חמודות כאלה. עכשיו, לא אכנים לך. אז עכשיו, בצד האפריקאי אסור לך לצאת. זה איפה שנוסעים לאוטו. אנחנו, בגלל שהיינו בתוכנית, כאילו, אז יצאנו, אוקיי? כאילו. אז המאמנת, המטפלת אומרת לי, תשמע פנגר, אם אני אומרת לך לרוץ, אנחנו רצים, אבל לאוטו. למה? כי היען הרבה יותר מהירה ממך, היא רצה 75 קילומטר לשעה. בעיטה שלה הורגת נמר. אם היא כאילו עצבנית, עם הרגליים כמה שהיא כזאת, בעיטה של אבא לה שוברת דברים. לא, היא יען, יען עבד, אה? שתהיו בספארי, אתם תראו, הרי הנקבות הן אפורות חומות, הזכרים שחורים. למה? מקרה נראה לכם? סתם, יאללה, בואי, קחי את שחורה, את זה. לא, אין כזה דבר, הכל מתוגנן. מגוון שזה הולך ככה. סתם, בטבע זה באמת מעניין. בטבע, הזכר הוא היפה. נכון? רק אצלנו, מתהפך. אבל באמת, בינינו עדיף, כאילו, מה, בתור גבר אני אומר, זה עדיף. לא, מה, לא, עדיף שאני לא אהיה יפה, שיהיה, אתה יודע, לא משנה. הנקודה העיקרית, לא, שאנחנו נהנה, למה שהם יהיה, אתה מבין? הנקודה העיקרית היא, אבל זו הסיבה שהתורה באמת אמרה לגבר לשמור אותה לעיניים וכן הלאה, נהיינו. בואו נתקדם. הנקבה היא אפורה חומה. למה היא אפורה חומה? אני גדלתי, שאמרו לי שהיא מפחדת הבת יענה, הבת היען, היא תוקעת הראש באדמה. נכון? שמעתם על זה?
אם תמצאו לי בת ילן שתוקעת הראש באדמה, נתכם מה שאתם רוצים. היא לא, אמנו יש לה ראש קטן כזה, שכל קטן קצת, אבל זה לא, היא לא עד כדי כך. הכוונה היא כזה דבר, שהיא דוגרת על ביצים, שעל כל ביצה של יען זה ביצה, אה? אפשר לפסל בזה, באמת. אז היא מטילה את זה לרצפה, לא על כן, זה ייפול. אז זה לכן, והיא דוגרת על, על הכן ככה. עכשיו בבוקר זה הנקבה, בלילה זה הזכר. ככה זה עובד. אז עכשיו כיוון שבבוקר זה היא, היא צריכה הסוואה. יראו אותה, טורפים. אז אלוקים עשה אותה אפורה חומה. עכשיו, אם אויב מגיע, היא שמה את הצוואר שלה לרצפה, ככה. לא תוקע אותו באדמה, ככה. ואז זה נראה כמו סלע מרחוק. כאילו, אתה לא רואה שיש בו חליון, מה אתה? זה הסוואה שלה. בלילה הזכר דוגר, אז הוא שחור, אז צריך הסוואה ששחור. מה אתם? אין סתם. הכל, באמת. זה חיות חמודות, חוץ מהאלפקות. אני בטראומה. תקשיבו טוב, אני יחסתי לפינת חי. קודם כל, הכבשים הן חמודות כאלה, טיפשות כאלה. העיזים יותר חדות. ואז אני רואה אלפקה. שכף לקחה חמודה כזה, צבר למעלה, עיניים כאלה גדולות. אמרתי, אני מלטף אותה. אני בא ללטף, ועשה לי ככה. עכשיו הייתי בטוח כאילו היא נהנית. כאילו כמו חתול שמגרגר. המטפל אומר לפאגר, היא מסמנת לך משהו. אני אומר, מה, אוהבת את זה? תקשיבו טוב, חטפתם פעם יריקה מהאלפקה? תקשיב טוב, זה לא יריקה ממוקדת, לא. זה רסס. אתה לא יכול לברוח גם אם תרצה. אל תלטפו אותם. לא, לא, לא. ככה זה, אני אומר לכם, זה השקר ש... אני חייב להגיד, לא זוכר איך הגעתי לזה, הם מדגים, תכף אני אגיד, אני אעשה לו דגים, אני לא שכח את הדגים, דקה אחת אני חייב להגיד לכם את זה. כאשר אחשוורוש עושה משתה 180 יום, הרי זה הנס הראשון של פורים, שפרסיה עשתה משתה. אבל סתם, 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 סתם. אבל אחשוורוש עשה הרי משתה, נכון? אחשוורוש עשה משתה 180 יום, 180 יום הוא עשה משתה, חבל על הזמן, איזה יופי. עכשיו, שימו לב טוב. הוא עשה משתה ואחרי זה עושה עוד שבעה ימים, אפטר פארטי, מה שנקרא, לחבר'ה בשושן. ביום השביעי, כטוב לב המלך ביין, הוא כבר שיקור לגמרי, חברים שלו שיקורים, מתחילים לדבר על בנות, מי יפה יותר, פרסיות נאות, מדיות נאות, ואז הוא אומר, אשתי האישה הכי יפה בעולם, הוא תביא אותה. הוא מצווה עליה להביא אותה בכתר מלכות. שימו לב טוב. תבוא עם כתר מלכות. חז"ל מדגישים רק עם כתר מלכות. בצורה לא צנועה. והיא מסרבת לבוא, שימו לב טוב. אומר הבעל שם טוב הקדוש, יסוד אדיר לחיים. הוא אומר, אתה יודע למה היא סרבה לבוא? כי כל הכוח של השקר זה רק שהוא בא עם לבושים. מה זאת אומרת? הכוח של השקר הוא נראה לך מאוד תמים. כמו אלפקה, בזה נזכרתי בה. היא נראית מאוד כאילו, לא, לא עושה כלום. עדינה כזאת. ככה זה יצר רע עובד, תלדו את זה. הוא בא בלבושים, בתחפושת. לכן כאשר מורידים את התחפושת, אז היא לא תבוא. די, היצר הבורח מה שנקרא. כי הוא יודע שדי, אין פה... הוא לא יכול לשקר אותי. לכן ספר היצירה הרי אומר שכל חודש נברא באות מסוימת, והאות שהלידה נברא חודש אדר, זה האות קוף. וקוף לא בכדי נקראת קוף, כי זה כמו קוף אחרר בן אדם. השקר, המילה שקר הרי עומדת על האות קוף. קח את האות שקר, המילה שקר, הרגל המרכזית של השק, של הקוף, על זה כל השקר עומד. אנחנו אומרת הגמרא, לשקר אין לו רגליים. כי זה כל רעיון של השקר, זה דמיון כזה. זה אשליה של נחמד, של לא מזיק, של בוא תנסה, ואז אתה נופל בפח. אתה נופל בפח, ואז מאוחר מדי להתאפס על עצמנו, מה שנקרא. אני אומר את זה, היה פעם איזה יהודי, אדם דתי, שהוא הסתובב ככה מספרים, בנוברדו, כזה סיפור שהוא הסתובב, זה בליטה. הוא הסתובב פעם בשבת וראה על הרצפה, חפיסה של שטרות של 100 דולר, אבל חפיסה עסיסית עם כזה גומיה, עכשיו, זה היה בשבת. בשבת עשו כסף. אבל חבל על הדולרים פה. זה לא שקלים. אז הוא לא יודע איך הוא... מה הוא עושה? ועכשיו, הוא מנסה לחפש פתרונות הלכתיים. אולי עם הרגל, אני אדחוף את זה, עם הרגל, אולי נקרא לו עוד מישהו שינסה את זה ביחד, אולי זה מותר, אולי נשתמש את זה כממחתה, ואז שווה הכל, אתה מבין? עד שהוא מנסה, הוא לוקח משהו, לא יודע, מנסה, הפך את זה! הוא רואה מאחורה, היה כתוב, דפוס השושנים, מדפיסים הכל, חוץ מדולרים. סתם היה מזויף, סתם היה מזויף. ככה זה בדיוק בחיים, יקיריי. השקר הוא מזויף. הוא מפתה אותך,
הוא מדמה למשהו נחמד, הוא פינת חי עם, עם הכבשים. אבל זה אלפקה רעה. בוגדנית ויורקנית. אז... לא, אני נפגעתי, אוקיי, בסדר, לוקח את זה קשיל ואני... תראה, לא מגיע אליי, אבל... אבל... לפחות התגלה השקר. אני אוהב לתפוס שקרנים, אתה יודע? יש כאלה אומרים לך, אתה קובע את המתחת לבית שלך, בשעה 3, מתקשר לך, פנגר, איפה אתה? אני כבר למטה! אני אומר, אח שלי, גם אני למטה. אומר, כן, טוב, עוד 3 דקות אני אצלך. אה, אתה תופס אותו, אתה... יש כאלה. טוב. אבל ינינו, נקודה עיקרית היא, מזל דגים, מזל, אומרים לך, למה זה דווקא כך? אז אמרנו, כי כל בעל חיים ניזון מבעל חיים אחר בדרך כלל. דג ניזון מדג, פחות או יותר. עכשיו, כאשר דג רודף אחר דג, כולנו יודעים שהוא רודף אחריו ככה. כל מי שיש לו אקווריום, דגים רודפים אחד אחרי השני ככה. אם הוא רודף אחר השני כך, היה אמור להיות כאשר הוא תופס אותו, שהוא יבלע אותו בצורה הזאת. זאת אומרת, זנב לזנב, פנים לפנים. כך, בסדר? אם פותחים דגים, מגלים ההפך. שהוא בולע אותו כך. כי הוא לא יכול... הסנפיר האחורי, נתקע בגרון, זה לא מתאים לבלע אותו ככה. בסדר? הכי טוב זה מהראש, ואת... אתה מוציא את ה... ככה, אתה מבין? אז לכאורה ככה היה אמור להיות. זאת אומרת, היינו רואים, אמורים לצאת דגים שתופסים לך, הם תופסים לך את השני ככה, אז איך זה יכול להיות? אופם, הוא רדף אחרי הדג ככה, לא נורא? טוב, בסדר, אתה יכול להשאיר את זה, סתם, אתה תביא, זה לא יפה, אבל... תודה. אני כותב אותך בספר זיכרונות. לצורך העניין, הנקודה העיקרית, הדג רודף אחרי השני ככה, בסוף הוא תופס אותו ככה. זאת אומרת, זה כלל בחיים, תלמדו את זה. דווקא אחרי מה שאתה רודף אחריו, בורח ממך. דווקא מה שאתה, מה שנקרא, משחרר, הוא ירדוף אחריך. כן? בשידוכים, בבנות, בנים, כולם יודעים את זה. אתה רודף אחריו או אתה רודף אחריה, משחק אתה כאילו קשוח, אתה משחק אתה קשה להשגה, אז הוא יותר רודף. לא לרדוף, זו הסיבה שאחת הסיבות שבשבת אוכלים דגים. למה? כי אדם חושב שאני, אני מפרנס, אני עובד כל השבוע, ושבת זה לכאורה בזבוז, חס ושלום, לכאורה. האמת היא ששבת זה בדיוק כיף, זה מקור הברכה. זאת אומרת, כל הברכה שלי במשך השבוע זה מהשבת. פעם למדנו הרי ששבת היא על פי הקבלה במרכז השבוע, זה לא weekend, זה מרכז השבוע. כאשר יום ראשון, שני ושלישי ניזונים השבת שהייתה, רביעי, חמישי, שישי ניזונים השבת שתהיה. שבת היא המרכז, לכן אם אדם שכח לעשות הבדלה, עד איזה יום יכול לעשות הבדלה? עד יום שלישי, אמנם בלי ברכה אנחנו נוהגים, אבל כעיקרון עד יום שלישי. בשבת מקבלים שלוש תוספות. תוספת של נפש, תוספת של רוח, תוספת של נשמה. ביום ראשון עוזב את הנשמה, ביום שני הרוח, ביום שלישי הנפש. ואז מתחילים להתכונן לקבלה של הנפש, רוח, נשמה של שבת הבאה, מיום רביעי. זאת אומרת, שבת היא מרכז השבוע, וזו הברכה שלי של כל השבוע. אז למה אנחנו מדגים בשבת? על אותו רעיון, שאתה חושב שהנה אני רודף אחרי הפרנסה. ושבת כביכול זה אפס, דווקא כשאתה נח, אז הפרנסה מגיעה אליך. לכן העבודה שלנו צריכה להיות פשוט קצת להירגע. וזה הרעיון של פורים ונהפוכו. שהכל מתהפך, תראה איך הכל התהפך בשניות. אולי לא בשניות, אבל הכל התהפך. המן מדבר עם אחשוורוש, לתלות את ושתי, למה? כי המן יש לו בת שרוצה שתתחתן עם אחשוורוש. בסוף הוא דואג שוושתי תמות, אבל נכנסת מלכה אחרת שבגללה הוא נתלה בסוף. הכל מתהפך. מה שהמן רצה לעשות, עשו לו. באופן הכללי ליהודים, הם הישלטו באויביהם. זאת אומרת, הכל התהפך בסופו של דבר, וזה נהפוך הוא, לכן אנחנו גם מתחפשים בפורים. לדעת שהכל זה שקר בעצם, זה חיצוניות, אל תפחד, אל תיבהל. רק תדע שליהודים הייתה הורה ושמחה. מה זה ליהודים הייתה הורה ושמחה? בלשון עבר. אומרים חזל על זה בגמרא, שמפה לדעת שהקדוש ברוך הוא תמיד מכין תרופה לפני המכה. מה זאת אומרת? יש תרופה מוכנה, רק היא עדיין לא התגלתה. בנהפוך הוא יש הרבה הרבה דוגמאות, הרי שהכל יכול להתהפך בשנייה, אני אומר לכם סתם, אתה שומע רק את החדשות, אתה רואה מה זה נהפוך הוא. מישהו שלח לי איזה בן אדם בשם, שלחתי לי את השם שלו, אם אתם רוצים, אני אגיד לכם אחרי זה, משהו ארווין משהו, הוא צייד תנינים, והוא נפטר בסופו של דבר מדג חתול שהקיש אותו, או עקץ אותו, אני צריך להגדיר את זה. דג חתול זה אלה שבמים שוכבים על ה... כמו טריגונים, משהו כזה, לא יודע כמו זה בעברית.
אז הוא כזה עדין כזה, יש לו רק בזנב כזה עוקץ. חמוד כזה. בשלב מסוים הלוחד תנינים, שנלחם עם תנינים, נלחם עם קרישים, לא קרה לו שום דבר, בסוף הדג חתול הזה שהם באו לצלם אותו, חשב שהוא לא יודע מה, פתאום התחיל להקות בו, הוא עקץ אותו מאות פעמים. גמר אותו. זה משהו מפחיד, איך זה... אמרו, הם לא יכולים להבין איך זה יכול להיות. הוא נלחם נגד כל הדברים הכי מסוכנים בעולם, זאת אומרת, דג חתול? של מחה, זה חיה חמודה, כולם מצלמים איתה, כאילו... מתוקה כזאת. אתה רואה מה זה ונהפוך, הכל מתהפך בשנייה, לא להתרגש מכלום, להחזיק חזק. הכל יכול להתהפך, בסדר, אז אנחנו בתקופה קצת קשה, לא קרה שום דבר, זה התהפך. להבדיל, לא יודע, עכשיו היה בחדשות הרי כל הסיפור עם חגי פליסיאן. רצח בר נוער, וכבר הבן אדם, 12 עולם אמור להיות בפנים. 9 חודשים בבית מעצר, אתה יודע, 9 חודשים בבית מעצר? פתאום, בוף, מתהפך, לא יודע, מצאו שיטה חדשה למחזר את ההודעות הוואטסאפ, והם גלים שבכלל זה היה מלכודת עוקץ, תרתי משמע, משהו כמו עם הדרך חתול הזה. והכל להתהפך. לדעת ונהפוך הוא, לדעת שזה הכוח שלנו ונהפוך הוא, מצד אחד הכל יכול להתהפך ברגע ולהתחזק בזה, לא להתרגש, לא להישבר, מצד שני, אלוקים מכין את התרופה כבר מראש. נקרא לכם את הסטייפלר, זכר צדיק קדוש לברכה. הסטייפלר, אבא של רב חיים קניבסקי, הוא כותב ככה, אמרו חז"ל בגמרא מסכת מגילה דף י' ג' עמוד ב'. אחר הדברים האלה, זה פסוק במגילה, גידל המלך אחשוורוש את המן הרשע. מה זה אחר הדברים האלה? אומרת הגמרא, אחר שהקדים הקדוש ברוך הוא רפואה, שאסתר כבר נהייתה מלכה. אז עכשיו אפשר להעלות את המן, כי הוא הולך ליפול גם ככה. שימו לב טוב. וזאת הידיעה, אומר הרב. אבא של רב חיים קניבסקי, זכר צדיק קדוש לברכה, וזאת הידיעה. היא עידוד וחיזוק שלא ייפול בייאוש בהיותו במיצר, גם כשנדמה לו שאין מוצא לצאת מהסבך. גם אם אתה נמצא במצב, נראה לך, זהו, זהו, אין סיכוי שאני אצא מפה. אין סיכוי, כבר עדה, הכל נסגר עליי. רק יתפלל ויבקש רחמים ויעסוק בתורה ומצוות לשם שמיים ולצפות תמיד לתשועת השם כערף עין, ואל ייפול בייאוש חס ושלום. מאיפה לומדים את זה? מהגר. הגר הייתה הרי פילגש של אברהם. בשלב מסוים היא יולדת את ישמעאל, שרה, ברמה מסוימת, נפגעת מהיחס שלה, לפי דרגתה כמובן, צריך להבין את זה. גורמים לסלק את הגר, הגר לוקחת את ישמעאל על הכתפיים כי שרה נתנה בו עין הרע והוא לא יכול ללכת על הרגליים שלו. הולכים למדבר, היא מצוידת במים, כמה מים אפשר במדבר? בשלב מסוים חמת מים, הכלי של המים שלה נגמר. וישמעאל מתחיל חרחר, כבר די, רוצה לשתות, רוצה לשתות, כבר לא יכול, ילד קטן, יחסית, לא היה קטן אז, אבל לא משנה, אבל הוא כבר חרחר. אומר הפסוק, ותשלח את הילד תחת אחד השיחים. היא זורקת אותו מתחת לשיחים. למה? היא לא יכולה לראות אותו מת עכשיו. היא לא יכולה, אימא, היא לא יכולה לראות המשלה, מת מצמה, היא לא יכולה פשוט, לא יכולה. ותשב לה מנגד, כי אמרה, אל ארא במות הילד, ותישא את קולה ותאבק, והגר בוכה. פתאום, כשהמצב נראה באמת אבוד, זה מדבר, אין מים, תעבוד. פתאום, אומר הפסוק, ויפקח אלוקים את עיניה ותראה באר מים. לא שאלוקים ברא באר מים, אלוקים פתח את עיניה ותראה באר מים. זאת אומרת, באר מים הייתה שם כל הזמן. אני, היום זה קרה לי, אני אומר לכם, לא עם באר מים כמובן, אבל הייתי רעב מהצום. הייתי רעב. אז הילדים שלי שאלו אותי, אבא, מתי נגמר הצום? חיפשתי, יש לי כזה יומן כזה קטן, עם שעות והכל. אבל לא מצאתי אותו. אני אמרתי, איפה יומן? איפה יומן? עכשיו, מהצום אתה כולך עצבני גם. איפה יומן? ריבונו, איפה יומן? מישהו לקח את היומן שלי, רבותיי? ילדים, איפה יומן? אני אומר, אשתי, אולי ראית היומן, בואי שנייה, אולי ראית היומן שלי. אומרת, הוא פה? אומר, מה פה? איפה? איפה הוא פה? איפה הוא פה? אומרת לי, הנה הוא פה. תקשיב אותו, הוא היה מול הפנים שלי. איזה בושות, מילא, אתה יודע, אני יודעת איפה הוא. אז אין לך בושות, אבל ככה אתה זה, מה שהיה בושות? טוב, לא משנה. יש בושות, יש. אני שמעתי ילד שהייתה לו בושה, הוא הלך עם אמא שלו, אז אמא שלו אומרת לו משהו, אז היא לא האמינה לו, אז מה לה, באמא שלי? כאילו, טוב, לא משנה. בקיצור, הנקודה העיקרית היא, לדעת שהקדוש ברוך הוא בסך הכל מכין את התרופה, כבר יש תרופה, כל מחלה בעולם, יש כבר את התרופה, רק אנחנו לא רואים אותה, זה הכל. אנחנו כאילו עיוורים. העבודה מחכה לך, הבת זוג מחכה לך, הבן זוג מחכה לך, הישועה שלנו מחכה לנו, היא מחכה פה, אלוקים רק צפתחנו את העיניים, זה הכל. אז להיות רגועים. להיות רגועים, להתפלל באמת, שכן נזכה למצוא את זה. ולכן, איך זוכים לראות את זה? שימו לב טוב. יש גמרא, תכף מדרש גם, שמביא על רבי עקיבא. תלמידים שלו התנמנמו תוך כדי שיחה.
נמנמו, נקראו לו באמצע. ביקש רבי עקיבא לעורר את התלמידים, אמר להם ככה, מה ראתה, שימו לב טוב, אסתר למלוך על 127 מדינות, מה ראתה אסתר למלוך על 127 מדינה, אלא תבוא בת ביתה של שרה, אמנו, שחייתה 127 שנה, ותמלוך על 127 מדינה. ככה הוא נסה להעיר אותם. התעוררתם? כאילו, תרציקו חזק, לא? עכשיו אתם כאילו, יומיים לא תשנו. מה הרעיון, מה הרעיון? אז ברמת העיקרון, חז"ל אומרים ככה, שימו לב טוב. חייב איניש לביסומה, אדם חייב להתבשם בפורים, עד אלו ידע. המושג הרחובי, עד לא ידע, זה מפה, כן? חייב איניש, זה לשון הגמרא. חייב איניש, חייב אדם להתבשם, עד דלא ידע. עד דלא ידע מה? בין ארור אמן לברוך מרדכי. מה זאת אומרת? אדם צריך לשתות בפורים יין, בעיקר יין. האמת זה קצת קשה לשתות רק יין. אני סתם שם גם כזה וויסקי או משהו. כי אחרת אתה שותה יותר מדי יין, אתה מקיח איזה. אתה שם קצת וויסקי, לפחות אם אתה מערבב עם משהו, אתה ממש כבר מתחיל לחייך עוד לפני שהתחילו כולם לדבר. אבל הרעיון הוא לשתות, לא להשתכר, להשתכר זה לא דבר טוב, בפרט אם אתה לא יודע להתנהג, כאילו... לא, אז עדיף שלא תשתכר, חמוד שלי, זה... אתה שרק בושות ואשתך רואה אותך ויעלו את זה אחרי זה ליוטיוב וידרשו לך סחיטת כסף אחרי זה, על זה שאתה... אבל לצורך העניין... בלון, בסדר. אחרי זה, אנחנו באנו מהדרום, אוקיי? אנחנו לא בנויים לדברים האלה, חבר'ה, אנחנו אנשים שותים מהדרום, לא סתם. אבל הנקודה העיקרית היא, אז מה זה דבר? אז יש כל מיני שיטות איך יוצאים מדי חובה. אחת השיטות, זה דבר מעניין, הוא באר הגולה, אחד המפרשים על השולחן ערוך, הוא כותב ככה, שארור המן וברוך מרדכי זה אותו שווי מספרי, זה אותה גימטריה מה שנקרא. ארור המן, תעשו את זה בגימטריה, וברוך מרדכי, אני אגלה לכם, זה 502. זה אותה גימטריה. אז אתה צריך שיקור, כאילו, מבוסם, עד שלא תוכל לחשב את הגימטריה הזאת. יש כאילו די הרב, אני גם עכשיו לא יכול לחשב. כאילו, אז אני יצאתי את החובה. אז נכון, מה הרעיון? הרעיון הוא שאני אגיע למסקנה הפנימית אצלי, שמת אין הבדל, רבותיי, אין הבדל בין ארור המן לברוך מרדכי. שימו לב טוב, אליבא דאמת מה שנקרא, על פי אמונה אמיתית, אין הבדל. לעתיד לבוא, אומרת הגמרא, גם על דברים לא טובים, אנחנו נברך הטוב והמיטיב. גם על דברים לא טובים, היום זה לא ככה. היום על דברים טובים מברכים שחיינו הטוב והמיטיב, ועל דברים רעים אומרים ברוך דיין האמת, חס ושלום. לעתיד לבוא, גם על דברים רעים נברך הטוב והמיטיב. למה? כי לעתיד לבוא אנחנו נראה שאין כזה דבר רע. אין, עכשיו זה נראה לנו, כי אנחנו בעולם של אסתר. לכן בפורים זה הרעיון שאנחנו מגלים את האסתר. מגילת אסתר זה לגלות את האסתר, להבין שהכל זה סתם תחפושת. אבל מתחת לזה, זה עולם אחר, זה סך הכל כולנו בני אדם. בסך הכל זה הכל מהקדוש ברוך הוא ואלוקים לא עושה דבר רע, אין כזה דבר רע כי הם נראה לך. אז גם ארור המן, בדבר הכי קיצוני שבעולם, ארור המן זה דבר שזה פתרון סופי, זה להרוג, להשמיד ולאבד מיטב ועד זקן. במידה מסוימת, מתחת לזה, הרי בזכותו יש לנו פורים, סך הכל, ימיים חופש, תגיד תודה. אוזני המן, יש פה משהו. לכן הנקודה העיקרית היא שזה הרעיון שאנחנו רוצים להגיע למסקנה, לאמונה פשוטה, אמונה פשוטה, כמו, סליחה שאני אומר את זה, אבל אני רוצה, אני מאוד מחזיק מהם. יש את הסבתות של פעם, האלה שבאו לא ידעו אפילו קרוא וכתוב. כאילו, כן, מעדות המזרח בדרך פשוטה כביכול. לא מכירה שום דבר, רק אני מכירה אלוקים, חולה עליו, אין, אלוקים עושה רק טוב, רק טוב. היא לא מבינה קומבינו, וזה, ופה, ולכי לאור, ולקואוצ'ר, ולכי לאסטרולוג. הייתה איזה אחת, באמת. היא אמרו לה, סבתא כזה, תלך לאסטרולוג, הוא יעזור לך. היא לא מבינה, אני אלוקים, מה זאת? בא לאסטרולוג, אומר לה, גברת, איזה מזל את? אומר לו, אני מזל ביטון. לא, סתם, אבל הכוונה היא שיש כאלה, תראה, בפשטות, לא, אתה יודע. זה הדרגה שצריך להגיע בפורים. עד אלו ידע בן ארור אמן, ברוך מרדכי, תחיה בפשטות, זרוק את השכל שלך כביכול, זרוק את השכל. סמוך על אלוקים בעיניים עצומות, הוא יודע מה שהוא עושה והוא מנהל אותנו בטוב, בטוב. מעבר לזה שעל פי הקבלה, יש יסוד פה שאין הוויה קודמת, אלא אם היה היעדר קודם. הוויה, היעדר קודם להוויה. מה זאת אומרת? חודש אחרי פורים, אנחנו נהיה בפסח.
בפסח מקבלים מתנה מאלוקים, שפע רוחני אדיר, שנקרא גדלות מוחין, דעת, ברמות מאוד מאוד גבוהות, אבל במתנה. מקבלים את זה דרך ארבע כוסות יין ששותים בפסח. אנחנו, אמרתי לכם, אין ההוויה קודמת אלא מהיה היעדר קודם. צריך חיסרון, רק כזה אפשר למלא אותו. אני צריך לרוקן את הכוס כדי שנוכל למזוג פנימה. ההיעדר הוא בפורים, חודש לפניכם. אני שותה יין ואני זורק את השכל כביכול, כדי שנוכל לקבל שכל בפסח. שכל אמיתי כדי שנוכל לצאת מה שנקרא לחירות. לכן העבודה שלנו זה באמת קצת עבודה של תמימות בפורים. לדעת שאלוקים פה מנהל את העניינים ואני לא מבין שום דבר, אני הולך אחריו בעיניים עצומות. לכן כאשר זה דעה אחת, כאילו שאני זורק את השכל, אז ביקש רבי עקיבא לעורר את התלמידים שלו, אמר, מה ראתה באמת אסתר למלוך על 127 מדינה, כי היא בת ביתה ששרה ממנו שחיה 127 שנה. מה זה קשור? אז יש כמה תירוצים בקצרה, תקשיבו טוב. הרעיון הראשון, אם שרה חיה 127 שנה, ובזכות זה אסתר מלכה על 127 מדינות, אז כל שנה של שרה זה מדינה. זאת אומרת, אתה יכול להרוויח בשנה, מדינה. חודש זה רחוב. סליחה, עיר. יום זה רחוב. שעה, בית. מה הרב לעשות? בית ושעה? אחי, אתה מסודר בחיים. דקה, לא יודע מה, גינה, שני חדרים, לא יודע. משהו אתה זוכר. אפרופו זמן, מי ששלח לי את זה, מאוד התרגשתי. שאם אתה רוצה לדעת את הערך של שנה, תשאל סטודנט שנכשל במבחן האחרון. שתחזור שני, מה שנקרא. אם אתה רוצה לדעת את הערך של חודש, אז תשאל פג. מה הפג הכי צעיר שנולד בעולם ושרד? 15 שבועות. תקשיבו טוב, בגרמניה. אתם רוצים, אני אקרא לכם את זה אפילו. לקחתי את זה לעצמי, את המחקר הזה, מאוד התרגשתי מזה. כתוב ככה, רופאיו של תום, פג שנולד בשבוע 15, לא תאמינו שיצליח, לא האמינו שיצליח לשרוד את חייו. באוניברסיטת, זה הבית חולים של אוניברסיטת גוטניג בגרמניה. הבנת? 15 שבועות. המשקל שלו היה פחות מפחית קולה. הוא שרד. אז את הערך של חודש, תשאל פג. את הערך של יום, תשאל אדם ש... קושי גומר את החודש, יש לו איזה שישה, שבעה ילדים, חכה למשכורת. את הערך של שעה, תשאל זוג הורים שמחכים בשדה התעופה. איזה יפה לראות את זה. שהבן או הבת שלוש שנים היו במזרח. הם חוזרים, מחכים שאתה יודע, עם השלטים, עם הבלונים. יוסי זה אני. אתם מכירים את זה שהיה אחד כזה היה בסין. סיפור ידוע, אז אמא שלו התקשרה לסין, לפני שאתה חוזר, תביא לי משהו, אתה יודע, מהסינים, יש להם תרופות מרפא כאלה. אז הוא אומר, יש פה משהו שעושה אנשים צעירים, את רוצה? אמרה לו, כן, זה, אני חייבת כזה דבר. שלח לה בקבוקון כזה, של להיות צעירים. טוב, הוא חוזר אחרי שלוש שנים, הוא רואה בחורה צעירה עם שלט יוסי, עם הגלש, עם תינוק. הוא אומר לה, מי את? אומר לה, מי אני? אני אימא! אומר לה, אימא, איך זה יכול להיות? אימא! אומר, אתה לא זוכר? שלחת לי בקבוקון! שתיתי אותו, תראה איך אני נראית. אומר לה, כן, מה זה התינוק בעגלה? אומר לה, אמרת לו, זה אבא, שתה את כל הבקבוק. אבל, לצוף העניין, הנקודה העיקרית היא שאת הערך של שעה, הערך של שעה אתה יכול לשאול, אתה יכול לשאול באמת זוג הורים שמחכה ככה ליקירם שיגיע, ואתה יודע, כל איזה... את הערך של... מה נשאר לנו? דקה. ערך של דקה, תשאל אדם שפספס את הטיסה שלו, או את הרכבת. את הערך של... של אלפית שנייה. תשאל אדם שזכה רק במקום, מה שקרה, מדליית כסף, בריצת 100 מטר, באליפות, לא יודע מה, טוקיו ל... לאלופות, לא יודע. נשמע לי את זה. לצורך העניין, תמיד, אנחנו לא יודעים מה זה ערך של זמן. אז ככה רצה רבי עקיבא להסביר להם, אתה רואה, סתכל, שנה היא חיה, בבקשה. אבל יש פה מוסר טיפה יותר עמוק. עם זה אנחנו ככה נחתום את הדבר שלנו, ניקח את זה הביתה. חז"ל אומרים שבאמת, למה כתוב על שרה שהייתה 100 שנה, 20 שנה ו7 שנים? שימו לב טוב. אסתר סך הכל, היא בחורה, מה שנקרא, בחורה טובה מבית טוב, בית יעקב כזאת צדיקה, דתיה. איך היא לא קיבלה שיגעון גדלות מלהיות פתאום אשתו של המלך חשברוש, שהוא מולך על כל העולם? תבינו, זה לא סתם שהוא איזה, לא יודע מה, שר או מלך כזה או אחר פה באיזה משהו.
אחשוורוש מלך על כל העולם. בגדול מהודו ועד כוש, יש אומרים שזה שתי מדינות הרי סמוכות, הכוונה היא מהודו, סוף כל העולם, כוש. זאת אומרת, על כל העולם הבן אדם הולך. 127 מדינות. הוא מולטי מיליארדר, מולטי מיליארדר, היה לו 1,080 אוצרות. כשהוא עשה את המשתה, הוא פתח 6 אוצרות בכל יום. בהראותו את עושר, כבוד, מלכותו, יקר, תפארת, גדולתו, זה 6 מילים. הגאון מווילנה אומר, תבין, 6 אוצרות הוא היה פותח בכל יום. תבין, מולטי מיליארדר. נו, אשתו עכשיו היא המלכה של העולם. איך היא לא קיבלה סחרחורת, מה שנקרא? איך היא נשארה בפשטות שלה, ועוד שומרת נאמנות למרדכי, לא מגדת, לא את עמה, לא את מולדתה, סוחבת הבן אדם 5 שנים. היא לא אומרת לו מי ומאיפה היא, מה המדינה שלה, תגיד לי, והוא יכול להתפוצץ. את אשתו לשעבר, ושתי, תנה אותה ברגע. פה הוא מתאפק 5 שנים, תבין לי מה זה נס, אבל זה חזקה, חזקה. איך היא מחזיקה מעמד? למדן זה משרה. על שרה אומרים שהייתה בת 100 שנה, ו-20 שנה, ו-7 שנים. שואלים חזל, למה הפרידו את זה? למה שתגידו, היא בת 127. מה זה, 100 שנה? 20 שנה? 7 שנים. למה אני צריך חשבון? מה צריך את זה? הנה, אז אומרים ככה, הייתה בת 100 כבת 20 לחטא. זאת אומרת, הייתה למרות שהייתה בת 100, היא כאילו לא עשתה עבירות כמו ילדה בת 20. בכל זאת בת 20, לא בימינו, כאילו, בפעם. אבל זה לא משנה, 20 זה גיל של בני של מעלה, לא משנה, אבל ענייננו, אבל יפה. בת 20 כבת 7 ליופי. זאת אומרת, למרות שהייתה בת 20, הייתה יפה כמו ילדה בת 7. נהדר. זה הכוונה שהפרידו. בת 100 כבת 20 לחטא, בת 20 כבת 7 ליופי. אני עוצר שנייה ואני שואל. לא, אני שואל, זה ככה של אחידה. אחד מגדולי המקובלים בדורות הקודמים. הוא שואל את השאלה הבאה ואומר, רבותיי, בינינו עכשיו, מי יותר יפה, בת 7 או בת 20? מה הכוונה? יכול להיות שבת 7 היא חמודה. יכול להיות שהיא מתוקה. בת 7. קשה. כן, בת 7 של דוד, אבל זה משהו אחר. אבל היא לא יפה, בלי להעליב. אני מכיר הרבה ילדים שהיו יפים, שהיו צעירים, והם התחערו אחרי זה. אתה לא מזהה ביניהם בכלל. אותו דבר שילדים שהם מכוערים ונהיו יפים. זאת אומרת, קשה להגיד ילדה בת 7 יפה. מה השבח הזה בדיוק? אומרים ששרה הייתה יפה כמו בת 20, כאילו בת 20 כמו בת 7. להפך, הייתי חושב ככה, הייתי צריך להגיד כזה דבר. זה כולנו, זה נחמה לאלה שנראים כמוני. אבל זה לא היה, לא, שרה, אתה יודע, אבל שרה אומרים שהייתה אחת מהנשים הכי יפות בעולם, 7 נשים יפהפיות, הייתה אחת מהן. זאת אומרת, הייתה אישה יפהפייה, חזל, הגמרא אומרת שכל הנשים אחרות כמו קוף בפני בן אדם. עד כדי כך, יפהפייה, כמו הנשים אחרות, לעומת שרה. הייתה באמת יפהפייה. הייתי צריך להגיד ככה, היא צדיקה, כמו, בוא נגיד, יפה, כמו בת 100, יפה כמו בת 20, וצדיקה כמו בת 20 כמו בת 7, ככה היה צריך להיות כתוב. אלא אומרים חזל דבר יפה ומקסים, תקשיבו טוב. שרה אימנו, למרות שהייתה יפהפייה בת 20, היא לא החזיקה מעצמה, או לא התייחסה ליופי שלה כמו בת 7. זה הכוונה. יפה, בת 20 כמו בת 7. זאת אומרת, היא החזיקה מעצמה, נכון, קיבלתי מתנה מהקדוש ברוך הוא, אני בחורה יפהפייה, הכל טוב ויפה, אבל אני שומרת על פרופיל נמוך, מה שנקרא. בסדר, אז אני יפה. נכון, אני חכם, נכון, אני עשיר, נכון, אני. אם אתה רוצה להינצל מהיצר הרע, מהמושג הרוחני שקוראים לזה עמלק, שזה היה בעצם המן, לכן אנחנו נוהגים לקרוא את פרשת זכר עמלק בפרשה של השבוע הזה, קוראים את זה, תזכור את זכר עמלק, כי המן היה מזכר עמלק, עמלק בגימטריה ספק, לכל אחד מתנו שקוראים ספקות בלב. אם אתה רוצה להינצל מהספקות, אם אתה רוצה לא ליפול לידיים של המן, אם אתה לא רוצה לקבל שיגעון גדלות, רק בגלל שקצת הלך לך לדקה בחיים, תתחזק בענווה. אל תחזיק מעצמך. תוריד את עצמך, תדע, הכל מתנות מהקדוש ברוך הוא, מה אני בכלל יודע, שום דבר, הכל זה מתנה מהקדוש ברוך הוא. ועד הרבה, אם קיבלת מתנה, בוא נראה איך אתה משתמש בה. בוא נראה, זה אמור לחייב אותך, אמור לחזק אותך. ולפעמים אתה רואה אדם שאתה לא נראה לך סתם אחד. פתאום אתה לא יודע מה עומד מאחורי הבן אדם הזה. כשאנחנו היינו בגן חיות, ראינו דוב נמלים. זלזל, זלזל, זלזל. היה פעם איזה חמור, כלב, אומר לו, מה אתה? אומר לו, אני כלב זאב. אומר, איך יכול להיות שאתה גם כלב, גם זאב? אומר, אבא שלי כלב, אמא שלי זאב. יפה. המשיך החמור, דוב נמלים. אומר, איך זה יכול להיות? זה כבר לא יכול להיות, אבא שלי דוב, כן. דוב נמלים, אתה יודע כמה נמלים הוא אוכל ביום? 30,000. 30,000 נמלים. איך תתפוס אותם עכשיו, נראה אותך. נראה לך סתם חיה, אתה יודע, יש לה הלשון שלה, היא לא אוספת ככה. לא. היא צדה אותם ככה, בנקודותיות. טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. למה אני מחיים? אני תזלזלתי בה בתחילה, סתם חיה מגילה עם אף כזה. אחי, מסוגל 30,000 נמלים ביום, אתה מסוגל? כל בן אדם שאתה רואה, כל אדם שאתה רואה בעולם, יש לו משהו שלך אין. לכן טיפה תוריד את עצמך. אם אתה רוצה באמת לעבור את פורים כמו שצריך, אם אתה רוצה באמת להיגאל, אז קודם כל לזכור שהקדוש ברוך הוא באמת נהפוך הוא, הכל יכול להשתנות ברגע, לא לאבד את ההשתנות לשנייה, אני אומר לך, לשנייה.
תאמינו בעצמכם, ובפורים, בבקשה, אני אומר, בואו נתפלל, כל אחד לעצמו. כי בפורים חשובה מאוד האחדות, כי זה היה כתרוג של המן, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בכל העמים, לכן תקנו לנו משלוח מנות, מתנות לביונים, למה דווקא בפורים? למה אי אפשר לעשות את זה גם בחנוכה? או בפסח? תעשו תמיד משלוח מנות, מה קרה בפורים? בפורים צריך יותר להתאחד. לכן עד רבה, לתת משלוח מנות למישהו שקצת הסתכסכתם אפילו. מי שאתם רוצים קצת לשכנים שלכם, לא משנה, מישהו נחמד, או לא נחמד. אולי אפילו עדיף לא נחמד. שיתחיל להיות נחמד אליכם, באמת. לא יכולים לשלוח לכל החברים, מתנות לאביונים. מתנות לאביונים, עד רבה לחזק, אולי אתה זכית, קיבלת, תעביר הלאה. לכן הנקודה העיקרית בפורים זה באמת לדעת, לנצל את הזמן הזה לתפילות, ובקשה אחת אחת, אם זה אני מסיים לכם, אל תזלזלו בתפילות שלכם. יש דבר שנקרא ספר העיקרים, של רבי יוסף אלבו, אחד מהקדמונים. הוא כותב שם רק שלא נזלזל בתפילות שלנו, היה אדם שקראו לו מנשה. ומנשה היה מלך שחטא והחטיא את ישראל, ובכל זאת, הוא אומר כך, אני קורא לכם, אם זה אנחנו שמים. ראוי לכך או בלתי ראוי לכך, לא משנה אם אתה ראוי או לא ראוי. אלא שיכין את עצמו על ידי תפילה בלבד, לא משנה מה המצב הרוחני שלך בכלל, לא משנה אם אתה עושה מצוות, לא עושה מצוות, תתפלל. לא משנה בכלל מה המצב שלו, יכין את עצמו על ידי תפילה בלבד. וזה שנאמר בהרבה מקומות, בפרט במנשה בן חזקיהו המלך. חזקיהו המלך היה קדוש עליון, חשבו שהוא היה משיח. הבן שלו יצא, שם יעזור. מנשה, לפי דרגתו, כן? היה מלך יהודה שהיה רשע גמור, הוא אומר. ולא היה מי שהמרה את הקדוש ברוך הוא, והפליג בעוול כמוהו לפניו ואחריו. ואף על פי כן, נאמר בו, שיצר לו וחילה את פני השם אלוקיו, שהיה לו קשה, הוא התפלל לקדוש ברוך הוא, השם ענה לו, השם ענה לו. אז כל שכן גם לנו, ברור שהקדוש ברוך הוא יענה לכולנו. רק אנחנו צריכים לזכור שבפורים זה זמן מאוד מסוגל לתפילות, כל הפושט יד בפורים נותנים לו, חזל אומר שכל מי שמבקש נותנים לו, כלל גם זה גם בשמיים. אז אני מסכם את מה שלמדנו היום. למדנו שלנו בחודש אדר, ודווקא מה שאתה רודף אחריו בורח. מצד שני, מה שאתה משחרר עוד יבוא אליך. אלוקים מכין תרופה למכה, שם לך בצד כבר את התרופה, רק צריך לפקוח את העיניים. אז תירגע, אל תלחץ. סמוך על בורא עולם שבשלב מסוים הוא ייתן לך לראות את זה. אל תאבד את ההשתנות ואל תתרגש, כי באמת אנחנו צריכים להחזיק חזק, כי כל אחד עובר תקופות לא פשוטות, וזה הרעיון של פורים, ונהפוך הוא. בשנייה אשר ישלטו היהודים, הם הבשונאיהם, רצו להרוג, להשמיד ולאבד, הכל יתהפך. להאמין בזה באמונה פשוטה, אבל בואו נזרוק את הדעת שלנו. עד לא ידע בן ארור המן ברוך מרדכי שבאמת בתכלס, בשורה התחתונה, זה הכל אותו דבר. לכן לסיכום אנחנו אומרים את זה שזה פורים שלנו, ופורים כיום כיפורים. כמו שביום כיפור אתה מבין את החשיבות של היום הזה, אתה מחכה ליום הזה כדי שיפתחו כל שערי שמיים לתפילות שלך, ופורים זה אפילו אולי יותר גבוה מזה, מכיוון שזה הרעיון של בשמחה תמיד זה יותר חזק מיראה.